השם הבטיח להם את ארץ ישראל. והערבים, הם באו סתם ולקחו להם את הארץ. יש ערבים משני הצדדים. סביבי יש לי ערבים. 400 ערבים. אחר כך נדבר על זה. רגע, אחר כך. ובספר הראשון, ספר בראשית, כתוב שם, קום והתהלך בארץ. אל מי השם מדבר? אל אברהם אבינו. אם אברהם לא היה, אז הוא, אני והוא לא היינו יכולים להיות אחר. גם אתה לא היית יכול להיות אחר. זה לא כל כך בעיה למצוא. כי לא הרבה פעמים השם נתן לאברהם את ארץ ישראל. הוא נתן לו פעם אחת את ארץ ישראל. פעם אחת יחידה שבגללו אנחנו שולטים עכשיו בארץ. זה לא כל כך רחוק. הנה זה מצאתי. ויהי אברהם בן 90 שנה ו9 שנים. ויאמר אלוהים אל אברהם, תהיה לך ולזרעך אחריך את ארץ כנען לאחוזת עולם. והברכה עברה מאברהם ליצחק ומיצחק ליעקב. יעקב מלאך שינה לו את השם לישראל. למה קוראים למדינה שלנו ארץ ישראל על שמו? לדעתי זה המדינה שלנו ושלהם, ושהימין הקיצוני אומר להם לא לגור כאן זה לא צודק, אבל גם שהם אומרים לנו לא לגור כאן זה של שנינו, והייתה מלחמה ואנחנו כבשנו את זה, ואני לא יודע מה לעשות עכשיו. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. גר לא תונה ולא תלחצנו, כי גרים הייתם בארץ מצרים. כי תפגע שור אויבך או חמורו טועה, השב תשיבנו לו. כי תראה חמור שונאך, רובץ תחת מסעו, וחדלת מעזוב לו, עזוב תעזוב עמו. לא תתה משפט אביונך בריבו, מדבר שקר תרחק, ונקי וצדיק אל תהרוג, כי לא אצדיק רשע. ושוחד לא תיקח, כי השוחד יעבר פקחים ויסלף דברי צדיקים. וגר לא תלחץ, ואתם ידעתם את נפש הגר, כי גרים הייתם בארץ מצרים. וכרמך לא תעולל, ופרת כרמך לא תלקט, לעני ולגר תעזוב אותם, אני אדוני אלוהיכם. וכי יגור איתך גר בארצכם, לא תונו אותו, כאזרח מכם יהיה לכם, הגר הגר איתכם, ואהבת לו כמוך, כי גרים הייתם בארץ מצרים, אני אדוני אלוהיכם. ובקוצרכם את קציר ארצכם, לא תחלה פאת שדך בקוצריך, ולקט קצירך לא תלקט, לעני ולגר תעזוב אותם, אני אדוני אלוהיכם. לבני ישראל ולגר ולתושב בתוכם, תהיינה שש הערים האלה למקלט לנו שמה, כל מכה נפש בשגגה.
צווה את שופטיכם בעת ההיא למור, שמוע בין אחיכם ושפטתם צדק בין איש ובין אחיו ובין גרו. לא תכירו פנים במשפט, כקטון כגדול תשמעון, לא תגורו מפני איש, כי המשפט לאלוהים הוא, והדבר אשר יקשה מכם תקריבון אליי ושמעתיו. כי אדוני אלוהיכם הוא אלוהי האלוהים ואדוני האדונים, האל הגדול הגיבור והנורא, אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד, עושה משפט יתום ואלמנה ואוהב גר לתת לו לחם ושמלה. ואהבתם את הגר כי גרים הייתם בארץ מצרים. מקצה 3 שנים תוציא את כל מעשר תבואתך בשנה ההיא והנחת בשעריך, ובא הלוי כי אין לו חלק ונחלה עמך, והגר והיתום והאלמנה אשר בשעריך, ואכלו ושבעו למען יברכך אדוני אלוהיך בכל אשר תעשה. לא תתעב אדומי כי אחיך הוא, לא תתעב מצרי כי גר היית בארצו. בנים אשר יוולדו להם דור שלישי יבוא להם בקהל אדוני. לא תעשוק שכיר עני ואביון מאחיך או מגרך אשר בארצך בשעריך. ביומו תיתן שכרו, ולא תבוא עליו השמש, כי עני הוא, ואליו הוא נושא את נפשו, ולא יקרא עליך אל אדוני, והיה בך חטא. לא יומתו אבות על בנים, ובנים לא יומתו על אבות, איש בחטאו יומתו. לא תתה משפט גר יתום, ולא תחבול בגד אלמנה, וזכרת כי עבד היית במצרים, ויפדך אדוני אלוהיך משם, על כן אנוכי מצווך לעשות את הדבר הזה. כי תקצור קצירך ושדך, ושכחת עומר בשדה, לא תשוב לקחתו, לגר, ליתום ולאלמנה יהיה, למען יברכך אדוני אלוהיך בכל מעשה ידיך. כי תחבוט זיתך, לא תפאר אחריך, לגר, ליתום ולאלמנה יהיה. כי תפסור כרמך, לא תעולל אחריך, לגר, ליתום ולאלמנה יהיה. וזכרת, כי עבד היית בארץ מצרים, על כן אנוכי מצווך לעשות את הדבר הזה. ארור מתי משפט גר יתום ואלמנה, ואמר כל העם אמן.